MRI היא בדיקה לא פולשנית, רגישה מאוד לגילוי ממצאים שונים בשד, ומהווה אחת מבין מכלול בדיקות דימות השד. יש להשתמש בה בזהירות, תוך התאמתה למטופלת ולמצבה הקליני, בהתאם להמלצת הרופא המטפל או הרדיולוג. כל מה שצריך לדעת על MRI שד, בסרטון הבא. בדיקת MRI שד היא בדיקה לא פולשנית, המבוצעת לא על ידי קרינה מייננת, אלא אישה שנמצאת בשדה מגנטי מאוד מאוד חזק, ופולסים של גלי רדיו, שנקלטים על ידי המחשב, שמייצר תמונות ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה. בשונה מבדיקות דימות שד נוספות, כמו מומוגרפיה ואולטרסאונד, בדיקת ה-MRI מבוססת לא רק על שינויים אנטומיים, אלא גם על שינויים בזרימה בכלי הדם. תאים סרטניים מייצרים כלי דם קטנים, שאותם קולטת בדיקת ה-MRI לאחר הזרקת החומר ניגוד. אז למי מיועדת הבדיקה? הבדיקה מיועדת לנשים שהן בסיכון מוגבר לחלות בסרטן שד. בנשים אלו נבצע את הבדיקה כבדיקת סקר לגילוי מוקדם אחת לשנה. אלו הן נשים שיש להן את הגן לחלות בסרטן שד, BRCA1, BRCA2, או P10, או נשים עם סיפור משפחתי עשיר, אשר לאחר ייעוץ גנטי נקבע כי הסיכוי שלהן לחלות בסרטן שד הוא מעל 20%. כמו כן, אנחנו נבצע את הבדיקה כבדיקת סקר בנשים אשר חלו בעבר בלימפומה וקיבלו קרינה לבית החזה מתחת לגיל 30, ובנשים אשר חלו בסרטן שד שלא התגלה על ידי ממוגרפיה ואולטרסאונד. בנוסף, אנחנו משתמשים ב-MRI כבדיקת בירור נוסף, בין אם זה להערכה של נשים עם סרטן שד, כאשר הרדיולוג או הכירורג חשים שהסרטן אינו מוגדר היטב על ידי ממוגרפיה או אולטרסאונד, או לסרטנים מסוג גלובולרי. ובנשים שיש להם ממצא קליני, לדוגמה שינויים בפטמה, גרד, אודם או הפרשה מהפטמה, או שינויים עם גוש נמוש, או כאב אשר לא הוצגו ממצאים בממוגרפיה או באולטרסאונד. בדיקת ה-MRI היא בדיקה מאוד מאוד רגישה לתאים סרטניים, אך גם לממצאים שפירים, ולכן יש לתאם את הבדיקה לפי ימי המחזור, כיוון שהשינויים ההורמונליים בשד מייצרים שינויים ברקמה. הבדיקה אינה מיועדת לכל אישה, יש נשים אשר אינן יכולות לעבור את הבדיקה, זה נשים שיש להן אי ספיקת כליות, נשים שהן בהיריון. בנשים מניקות אנחנו מבצעים את הבדיקה אך ורק בגילוי באישה עם סרטן שד מוכח, לא כבדיקת סקר. ונשים שיש להן גופים זרים, לדוגמה כתוצאה מפיצוצים למיניהם, או נשים שיש להן משתלים, כוכלי ערים או קוצב לב, יש להיוועץ ברופא לפני ביצוע הבדיקה. לסיכום, בדיקת ה-MRI היא בדיקה מאוד מאוד רגישה לגילוי סרטן שד, אך גם לגילוי של ממצאים שפירים, ולכן אינה מיועדת לכל אישה ובכל עת, ויש להיוועץ ברופא לפני שניגשים לביצוע הבדיקה.